נולדתי ג' חשוון תרפ"ה בטרנסילבניה, בסביבות גרוסוורדיין. היום זה ברומנית נקרא אורדיה מארה. שם הייתה הקהילה הגדולה ביותר של יהודים. אבא עסק בניהול, נהל חשבונות בקהילה. ויחד עם זה, הוא ואמי ניהלו מטבח לעניים בחודשי החורף. למדתי בחדר מגיל צעיר, ובגיל 6 או 7 הלכתי לבית ספר יהודי, ליד החדר, לפני הצהריים, 4 כיתות עממיות, וזה כל השכלתי הפורמלית. מבחינה גופנית לא הצטיינתי בגבורה פיזית, ואני תמיד הייתי חלש לכן ברחתי עם כדורגל, כי ראיתי שאני לא מוצלח, ונחמתי שאני יודע שבדברים אחרים אני כן שווה משהו. אני לא זוכרת אותו בתור ילד מבריק, אני לא ידעתי, אבל היה בו משהו מיוחד איך שהוא הלך, הוא היה תמיד נורא רציני, ובכל זאת היה לו חיוך, והיה לו גם משהו מהילד בפנים. ואני זוכר פעם אחת החלטנו שמשיח עומד לבוא. ואני הייתי בין אותם ילדים בעלי דמיון שראו כבר בשמיים סימנים, אני יודע, כוכבים באמצע יום, מין אש. והחלטנו משיח בא. הייתה התרשעות גדולה בין ילדים, אני זוכר. רקדנו מסביב לאיזה עץ, השארנו את ההל בין להודך באמת, והיינו בטוחים שמשיח, הנה היא באה. אחר כך הרבי קלקל את כל העסק הזה, כי אמר לנו להיכנס, אז תכף פספסנו ביאת המשיח. למשל בבר מצווה שלו, ההורים שלו היו גרים באיזה דירה של הקהילה. זאת אומרת, היה להם בית גדול שם של הקהילה, איפה שגרו דיינים וגם הם גרו. כנראה שהדירה לא הייתה מספיק גדולה כדי להזמין את כל הבעלי בתים מחברת ש"ס, שזה היה האליטה. אבל האנשים בכל זאת רצו לראות, לשמוע יותר את הבחור. כי הם ידעו שאם הוא מדבר, אז בוודאי שאך ורק הוא הכין את הכל, וזה היה האמת. והבעלבתים היו הולכים, ופשוט מאוד עמדו מתחת לחלון כדי לשמוע את הבחור הנוצץ הזה. היה בית ציוני, היה לי דודים, סבא ודודים בארץ. היינו מקבלים כל שבוע עיתונים מהארץ. בין הארץ היינו מקבלים. אז ככה שזה עזר לנו גם להיות קשורים לעברית ולארץ. למדתי בישיבה ליטאית. הראש ישיבה שלי למד במיר כמה שנים. הביא את דרך הלימוד הליטאית. החריפה. כן, ולא התקבל כל כך בהדה שם בסביבה. כן, הישיבה הייתה קטנה, אבל היה שם עיקר תורתי. כשפרצה המלחמה הייתי בת 15.5, ועם זה נפסק הכל. כל הילדות והכל. התחושה הייתה קשה מאוד. וכבר הגיע הזמן באותו חורף של 44, כבר יצאה הוראה מהרבנות לגלח את כל הזקנים בכדי לא להתבלט, אפילו הרבנים. זוכר שם יום בהיר אחד הם באו בלי זקנים, וככה לא להגביר נוכחות ולהסתתר כמה שאפשר, והיו כבר הרבה אנשים שהתחילו כבר לאסוף כספים בשביל הצלה. היו אנשים שהיו צריכים לתת להם רבע מהרכוש. הייתה התחושה הזאת שזה הסוף. ואז אני הייתי קרוב ל-18 בערך. ואז נקראתי שם למחנה. היה זמן שעבדנו עבודות קשות. אני עם הכושר שלי, חשבתי שכמעט אני מתמתן.
ויום לפני יום כיפור, יום לפני ערב יום כיפור, הגיעה פקודה שצריכים לחזור במפקדה לעיר, כי כולם נסוגים. ואני זוכר רק יום אחד, למחרת יום כיפור, שלא היה לי מה לאכול, וחיפשתי עם בן דוד שלי עד שמצאתי איזה לחם מעופש מחודשים וסמכת על כורסי של הרב, וזה הספיק לי שבמשך שנים שהתיישבתי לאכול ראיתי על השולחן פרוסת לחם, חשבתי כמה ימים אפשר לחיות עם פרוסת לחם. והיינו צריכים לעשות חפירות בחזית. בשמחת תורה כבר היו כל כך קרובים הרוסים שאי אפשר לצאת שם לחזית. נשארנו במחנה, קראנו בתורה, ואז לפני מוסף נכנס המפקד של הגדוד עבודה, זה היה גוי, ואמר לי ככה, מרגע זה אתם משוחררים, עד עכשיו אני שמעת עליכם, מעכשיו אתם תשמרו עליי. אני אמרתי, אני נוסע לארץ ישראל. לחברים שלי שם במחנה, אני נוסע לארץ ישראל. אנחנו עוד כמה חברים, איזה 3-4 חברים. החלטנו שאנחנו נוסעים, יוצאים לכיוון הגבול, לרומניה. הגענו באמצע הלילה לעיר, שהייתה שם קהילה יהודית. התרגשתי מאוד כי ראיתי ילדים יהודים, אישה יהודית לא ראיתי במשך 7 חודשים, או כמה זמן שהייתי במחנה. בסוף הגעתי לבוקרשט, ארגנו שם איזו עלייה לאיזו אונייה. הגענו לאיסטנבול, קונסטנטינופול, אז ביום ראשון, ואז עלינו לרכבת, והיה יום ראשון של חנוכה, יום שני בערב, וביום שלישי בבוקר הגענו לאוטליט. כאן הייתה לינה, אבל אני זוכר, באו חבר'ה, סיפרו בהתרגשות, הכינו לנו אוכל, ויש חמה ושמנת. מאוד התרגשנו. חמה הייתה מרגרינה, השמנת הייתה לבניה, אבל זה רק אחר כך נודע לנו, שזה לא חמה. זה לא איפה לנתם? מה? איפה לנתם באותו לילה? כאן, במחנה. נראה כאן, יש כאן מיטות כאלה. כן, כך ישן על סמיכות, על מזרונים. מה התאריך? תאריך יום שני של חנוכה, תש"ה. מתי הרב ביקר פה לאחרונה? מאז לא ביקרתי. אף פעם. שחררו אותנו, נתנו לנו קצת כסף, כדי שתוכלו לנסוע. אז נסענו עם אגד עד לתחנה המרכזית בחיפה למטה. היה שם יהודי אחד שמכר מיץ תפוזים
וכיבד אותנו בלי כסף. טוב, אני דיברתי עברית, לא היו בעיות, אז אני ביררתי איך מגיעים להדר, והגעתי לבית דודי. בהדר הכרמל, המרנתי לילה אחד, למחרת בבוקר נסעתי. דודי נתן לי מתנה, הכין לי אוברול, נתן לי אוברול שהתחיל לעבוד. אני זוכר את הגלויה הראשונה ששלחתי בארץ עם דואר פלסטיני, אחרי שנסעתי את הדרך מחיפה לירושלים, מאוד התרשמתי שהרי יהודה שוממים, וכתבתי, מאוד התרשמתי, יש עוד הרבה מקום ליישובים יהודיים. הגעתי לירושלים, רק חיפשתי איפה ללמוד. התעניינתי שם בישיבת מרכז הרב, ישיבת שהייתה קשורה לרב קוק, לא היה שם שום דבר, לא היו שם תלמידים. אחר כך ידעתי מחברון, אז הלכתי. הכרתי אותו באלול תש"ה כשהגעתי לישיבת חברון. תכף הרגשתי שיש לי עסק כאן עם מישהו מיוחד. לבוש מכנסי חקי תמיד, רשלני, קסקט על 2.5. בחורצ'יק חסר כל משמעות, בא ממחנות המוות. ואני לא יודע, אף אחד לא הסתכל עליו אפילו, אף אחד לא ראה. ואני, זה משהו מטאורי, זה היה מושבית, שזה בשבילי, אני ראיתי אותו, אף אחד אחר לא ראה את זה. באתי ללמוד בחברון, שיהיה ברור, הצגתי את עצמי, אז כבר איך אתה נשארת, אז באתי בחור ישיבה, רוצה להיכנס לישיבה, אמרתי, היה איתי חוברת של הרב קוק וזה מה שהחזיק אותי. ככה היה ברור כבר מי יש להם עסק. איתו השכל פועל בלי שום הגבלות, והאמונה בלי שום, אני עוד לא ראיתי, עוצמה כזו של אמונה ועוצמה כזו של שכל, השכל, ואני אף פעם לא הבנתי איך זה לא מתנגש, למה זה לא מתנגש, אצלו זה לא יתנגש. עד היום הזה אני לא מבין את זה, אני פשוט לא, אני עומד, אין אונים מול התופעה הזאת. תש"ו עזב את ירושלים והלך לפרדס חנה. שם הייתה עיר מקלט לבני ישיבה, ככה שבישיבת חברון לא מצאו את מקומם, לא מצאו את החופש שלהם. והנה אני שומע לא רחוק מאיתנו בפרדס חנה מוקמת ישיבת קלסק, ושם מספר תלמידים וביניהם יהודה קליין. באתי לפרדס חנה לחפש עבודה בין הזמנים. עבודה לא מצאתי, אבל אישה מצאתי. וכשהוא הגיע, אז אבא מיד שם עליו עין. הוא ראה גם שהוא דיבר איתו גם בלימוד, הוא ראה שהוא בעל כישרון. אז הוא דיבר עם מרים, הבחור שאל אותה אם היא תסכים להיפגש איתו, היא אמרה שכן, אז אבא דיבר עם רבי יהודה ויצא השידוך. החתונה שלהם הייתה בקיבוץ בירות יצחק בנגב. הייתי נוסע אחרי חתונה כל שבת לבירות יצחק, איפה שהתחתנתי בנגב. וביום ראשון בבוקר הייתי חוזר עם אגד. והייתי שם באותו ערב ששמענו כן, yes, no, שהחליטו שם כן, הוציאו מפות וכיסו את השולחנות והציעו כיבוד, ואז אני בירכתי שהחיינו. ואז הם ביקשו שהוא יהיה הרב של הקיבוץ, הרב של קיבוץ בירות יצחק.
ואז אנשי הקיבוץ וגם אבא התחילו לטפל בעניין, אבל בינתיים פרצה מלחמת השחרור. ושם במלחמת השחרור הוא רצה להתגייס, התלמידים אמרו לו, הסיפור היה זה, תלמידים אמרו לו, אם אתה עוזב, אז אנחנו כולנו עוזבים, אז לא היה לו אחריות לעזוב, לפרק את הישיבה. הוא נשאר. ואז בהכרזת המדינה, אנחנו כל בני ישיבה הצטופפנו ליד רדיו במסעדה שם של רב שמאי שהיינו אוכלים שם. פתאום בא הרב עמיטל ורואה אותנו, אומר, לכו, תתגלחו. בשנה הבאה זה יהיה חג. אז היום בעיצומו שכשנוצר החג לא תתגלחו. אז החלטתי שאני מתגייס. נסעתי ביום שישי אל הוריי להיפרד, ונסעתי, בערב יצאתי אל הרב עמיטל. אמרתי לו, באתי להיפרד, אני נוסע מחר. הוא אומר, אתה רואה שם את התרמיל? כן, גם אני יוצא מחר. ובשבת הוא הולך ומתגייס, נוסע ועוזב את אשתו הצעירה. הגענו לנס ציונה, היו שם התקהלות, היו שם אני רוצה לרדת מהמכונית, הוא תופס אותי ואומר, שב, אנחנו עברנו את התחום עכשיו. ישבנו ועסקנו מכל הנסיעה בהלכות עירובין. הגענו לחטיבה 7. הוא רצה להיות קרבי. כשהיינו יוצאים לפעולות, היה פשוט מסתובב כמו חתול מסומם, שהוא לא יכול לצאת, רצה להשתתף. אבל המג"ד לא נתן, המג"ד הזיק אותו על ידו במטה הגדוד, בפלוגת מפקדה היה שם, והחזיק אותו, הרגיש במיוחדות שלו, כאדם ממתן. היינו קבוצה של 25 חיילים דתיים בגדוד של 700 איש, והטבענו את חותמנו על כל הגדוד. כל החיים שלנו נרקמו סביב בית הכנסת. ובמקום ללכת לשקם, לזה, ישבנו בבית הכנסת ושם בילינו. זה בסיפורי צדיקים וזה בבסיות וגם המדריך רוחני שלנו. אז החלטנו לסכם את מה שעבר עלינו בעיתון שקראנו לו מורשת. החלטנו אז שאף אחד לא מופיע בשם לועזי, כולם מקבלים שם עברי. אז מיהודה קליין הוא נהפך ליהודה עמיטל, על שם אהיה כתב לישראל. שם כתב את המאמר הפרוגרמטי הראשון לדרכו של החייל הדתי בצה"ל. אז עשה רושם עצום. פעם אב בן מנחם, שהיה דיין בפתח תקווה, יוצא מרבי יוסי זלמן, הוא מספר לי, בוא תשמע, הוא אומר, אני נכנסתי עכשיו אל רבי יוסי זלמן, ואני מוצא אותו בוכה. אני שואל אותו, רבנו, למה אתה בוכה? אז הוא מראה לי את מורשת. הוא אומר, תראה, עד עכשיו היה לנו אורח חיים לחיי יום, והלכות מלכים לעקבתא דמשיחא. בא יודל שלנו ומראה לנו שמלכות מלכים הפכו לאורח חיים. כשהוא השתחרר מהצבא, הרגישו בו והציעו לו כבר אז תפקידים דווקא בחוגים החילוניים. שאלתי אותו, מדוע אינך הולך? זו הזדמנות. הוא אומר, אני צריך ללמוד. והוא ישב ברחובות, ישב שם כמה שנים והיה שקוע בלימוד, בהתמדה עצומה, קשה לתאר. כשהישיבה עברה מפרדס חנה לרחובות, כשאבא שלי נבחר להיות הרב הראשי של רחובות, אז כאן באנו לבית הכנסת הגדול, וכאן למדנו. כאן היו נותנים שיעורים, הרב שך נתן פה שיעורים, אבא שלי נתן פה שיעורים, גם הרב עמיטל נתן פה שיעורים פה ליד השולחן. אני הגעתי לישיבת הדרום בכסלו של שנת תשי"ד. הגעתי כחניך בעליית הנוער, הייתי קצת פחות משנתיים בארץ, ואני זוכר את רבי יהודה קראו לו אז, בחור צעיר, אחר כך נתברר לי שהוא היה רק בן 29, עדיין מגולח זקן, ורק בחנוכה של אותה שנה, של תשי"ד, כשהוא נתמנה למנהל רוחני,
במידה רבה, אם כן במקום הרב בר שאול שהתמנה רבה של רחובות, הוא התחיל לגדל זקן. עד תשט"ז הוריי עוד היו בחוץ לארץ, והרבה פעמים נשארתי ברחובות. אז אני זוכר שרבי יהודה פגש אותי באיזה יום שישי, אומר, נו, אתה נוסע לירושלים? לא, אתה נשאר פה. אז הוא אומר, אתה יודע שהבית שלי הוא הבית שלך. בימי מבצע הקדש, אנחנו היינו בכיתה י"ב והיינו מתוסכלים, כי עוד לא גויסנו לצבא, אז הלכנו להתנדב בית חולים קפלן. אחרי המלחמה התחילה תקופת ביקורים בסיני, בעזה ובסיני. והמשגיח בישיבה נכנס ועשה שערוריה בתפילת שחרית בבוקר, אף אחד לא ייסע, ומי שייסע יסולק. באותו יום קמנו ונסענו עוד פעם, באנו בערב וחיכה הרב המשגיח ההוא ואמר, אתם מסולקים מהישיבה. אנחנו פוגש את הרב עמיטל, הולכים לרב עמיטל מספר לו, זה אומר, אתם נשארים בישיבה, כי אתם עשיתם דבר שלבכם משך אתכם אליו, מכיוון שאתם רציתם להזדהות עם האנשים האלה, חברים שלכם בבני עקיבא וחברים אחרים, ותגידו למי שאמר לכם שדבריו כנטול דמה. אני באתי על חודני אליו השלום, אמרתי, תשמע, אם אנחנו רוצים להגיע למשהו, צריכים להגיע להסדר עם הצבא. אם אנחנו רוצים שיהיה תלמידים שלנו, גם תלמידים וגם יהיה קשורים למדינה, אז חייבים להגיע להסדר עם הצבא. נשאנו את החלום להקים את הישיבה ממש בעת עלייתנו לכפר עציון. ייזכר לטוב יעקב דרורי, זיכרונו לברכה, שאיתו נפגשתי ונועצתי בו איך מקימים ישיבה, איך בונים ויוצרים את היצירה הזאת שהייתה כמעט בבחינת יש מאין. והוא אמר, ראשית לכל ראש ישיבה. אני לא חושב שבחרו בי משום שחשוב שאני המתאים ביותר. לא הייתה להם הרבה אופציות. אני זוכר את הביקור הראשון בביתו של הרב עמיטל, דומני שזה היה באמת גם עם רבי יעקב דרורי עצמו, והרב עמיטל בהתעוררות גדולה אמר, לא בכדי עשה השם עמנו ניסים ונפלאות כאלה, והראינו את כל זאת כדי שאנחנו נשב צפונים בבתינו. צריך לעשות משהו. מן הפגישה הראשונה, לא רק שנוצרה כימיה, כמו שאנחנו היום קוראים, אדם נפגש מחברו, מה זה יופי. ראינו בפנינו אדם שהרעיון המיוחד הזה קוסם לו. אני משער לעצמי שיש כאלה שזוכרים למשל את המפגש שלנו בישיבת נתיב מאיר, כן? באתי ככה כאלם צעיר, מי אני ומה אני. אחת השאלות הייתה מי יהיה ראש הישיבה. אז סיפרתי שיש הצעות ושמוצע הרב עמיטל, אבל עדיין הוא לא החליט על כך סופית, ויש להניח שאם תימצא גרעין, אז גם ראש הישיבה יבוא ויתחזק בעקבותיו. אבל ההתלהבות שלכם הייתה זו שפרצה את מחסומי הספק. פה הייתה התחנה. נכון, כן. אבל הבעיה היא שאתם כבר לא זוכרים שהגעתם פה באוטובוס, ופה עצר, ופה אנשים ירדו. שאז באנו היה פה גשם וערפל. כן. והיום ארגון הבוגרים סידר עם מזג אוויר. מתואר. עוד אמרו שזה כל השבוע, אם זה ידמיין כל השבוע זה מבנה מתקופת הירדנים. היו לנו 3 כאלה, באחד היה בית המדרש, ובשניים האחרים גרנו. כל אחד כזה גרו 20 בחורים.
ובבית המדרש הזה למדה כל הישיבה בשנתיים הראשונות שלה. באו קבוצת תלמידים שחיפשו ישיבה. באו לשאול, מה תהיה הישיבה, מה המיוחד בישיבה? אז סיפרתם את הסיפור. שהסיפור עם בעל התניא, שהיה צריך לגלות ממקומו, והתיישב במקום אחר, קיבל שם איזו דירה צנועה יחד עם נכדו הצמח צדק. היו שם 3 חדרים, ובחדר הפנימי ישב הרבי מבעל התניא, והוא למד. בחדר האמצעי ישב נכדו הצמח צדק. בחדר הראשון היה תינוק בעריסה. ויהי היום, תוך כדי לימודם הרגישו שהתינוק בוכה. יצא בעל התניא, עבר את חדרו של הצמח צדק, הוא לא הרגיש בכך, הוא לא שמע כאילו את בכיו של התינוק. בעל התניא ראה שהתינוק נפל, החזיר את התינוק למיטה, וחיכה עד שילד נרגע. אחרי שנרגע, חזר לחדרו ועבר את חדרו של הצמח צדק, ואמר לו, העיר, אם לומדים תורה ולא שומעים בכיו של תינוק יהודי, משהו פגום בלימוד. אמרת, אנחנו רוצים ללמוד תורה ולהקשיב ולשמוע את בכיו של תינוק. אני עד היום לא מבין במה זכיתי לאותו אמון. לא הייתי מוכר, לא היו מאחוריי הישגים. המקום היה שומעים, ואף על פי כן התלכדה החבורה, ולכן אני מודה ואני קורא משתחרר בפני כל אחד ואחד. ישיבה זה יצירה מיוחדת. זה יצירה יהודית מיוחדת. זה מוסד חינוכי עליון שאין בבחינות. אתה יודע מה זה? אין דבר כזה בעולם. אני הובלתי את המהלך שהישיבה הולכת על בסיס של מלכוס, של בנייני פאר, רמה גבוהה, השקעה גדולה. הרב עמיטל מאוד תמך בגישה הזאת. פעם בא לבקר מישהו בגוש עציון וסייר בישיבה, ואחר כך ניגש אליי למשרד ואמר, אני מאוד התרשמתי, אבל תסביר לי למה צריך לבנות היכל כזה גדול עם בריכת דגים שם, מה זה פה תיאטרון? רגע, מה אמרת עכשיו? למה תיאטרון מגיע לו שיהיה לו בניין גדול וישיבה לא? מה המיוחד בתיאטרון שהוא עולה על כך שבישיבה לומדים 24 שעות ביממה? אנחנו מחנכים פה את הנוער שלנו בין השאר גם לצד הזה של זייזי ואנבאו, של ידיעה שיש חשיבות רבה מאוד לכלי, תורה מפוארת בכלי מפואר. היה קבוצת תלמידים מישיבות בני עקיבא, עברו לכאן וביקשו שאני אקבל אותם. טוב, אנחנו עמדנו בפני הערים החשופים, אני אומר להם, מה אתם רואים? שותקים. אמרתי להם, אני רואה כאן תנועה של תלמידים רצים, בית מדרש, הכל חי, עם פנימיות. אחר כך הגש אליי אחד המלווים, שהיה ראש ישיבה, לא אזכיר את שמו, שלמדתי בישיבה, ואומר לי, יהודה, איזה לוקשן אתה מוכר כאן לתלמידים? מה אתה מספר? אמר לי, יאמינו לך, מאי, כאן יהיה משהו.